רוצה לשים מדבקה על העגלה שלך? אני בהיריון, תודה, חודש 5. איזה שבוע? 20. טוב, אז אנחנו בדרך לאזור עלייה למטוס. זהו, נוסעים לאילת, הפמיליה. הנה עולים לאוטובוס, אוטובוס, אוטובוס. היי, לאן עולים? למה? אמא, תראי פה בחלון. יופי, שירי. אמא, תוציא לשון, ככה. טוב, נחתנו באילת. אנחנו מחכים לעגלה של אמא שיביאו לנו אותה, ואמא כבר מושכת את ג'וזף, היא רוצה ללכת. אני עם הנעליים החדשות שלי מפומה, תראו את זה מהממות. הן מושלמות, מושלמות, מושלמות. אני מתה עליהן. מה אתן אומרות? אהבתן? ג'וזף והם המחכים שאני אביא את החדר, ורותם פה עוזרת לי. אמא, את מובילה אותנו לחדר? נדליק אורות. תשאיר לי משהו לזה. כנסי, מאמי. יש מכונת אספרסו. כמה מפנק. ג'וזף ימות על זה וקפה. היוש. תפוחים, מים. אוי, תראו איזה סלסלה מפנקת. קיבלנו קפקפים. כבר אני אראה לכם את המרפסת שהיא שוס, כי הזמנו חדר על המים, אבל זה, זו המיטה. אמא מתלהבת. ג'וזף עושה לכם סנאפצ'אט. טוב, אז פרסתי לנו את הסדין ואת הכריות שמקבלים עם החדר על המים, עם הדק הזה. ואני אראה לכם קצת מסביב את הוויו לבריכה. אז זה בעצם הכניסה לאזור של הבריכה הפרטית, שיש לכל מי שהזמין חדר על המים. תראו איזה מהמם. ג'וזף שם עם חברים. אח שלו שנמצא איתנו בנופש, ועוד חברים שלו. והנה מושמצת הכדור שלה, אני אעזור לך, בואי. כן. למים. למים, אבל את לא נכנסת עכשיו למים. את יכולה לשחק עם הכדור פה. בינתיים. אחרי האוכל נלך למים. בואי ניתן לך יד, אני אעזור לך לרדת. רוצה לתת לי יד? בסדר. והנה אמא מצטרפת אליי. 1, 2, 3. מי היופה שלי? מי זאת? יושבת ומתפננת על הדק. שלום לך. מה את עושה? נחה. נחה. זה בגד ים יפה יש לך. תודה.
מאיפה הוא? מפיקס. פיקס? כן, אתה אוהב אותך. הוא יפה, כן. יש לי עוד תחתונים, אחר אני אראה לך. סבבה. אני בודק את המים. קר. ממש. וואי וואי וואי. אתה אמיץ, אמרתי לך. יו, מים נראים מה זה טוב, אבל הם בחוץ כאילו הטמפרטורה מעולה, אבל כמו שאתם יכולות לראות, ג'וזף סובל מהקור של המים. מקווה שמחר הם יהיו יותר חמים, כי מחר אמור להיות גם שמש, לא רק, אתן רואות? לא רק חמים מעונן כזה. אני רוצה שניצלונים וצ'יפס לילדה. עם שתייה מצטפוחים יש? שלום! שלום? כן, תוכל לשים לנו על השולחן? הנה האוכל של אמא! ייי! בואי נקרא לאבא. הנה אבא הביא לך ספגטי, תאכלי מהמושי. זה טיפה חם, זה טיפה חם. אני אעשה לך פו? בתאי שאני הזמנתי, שניצלונים וצ'יפס למושקית שבינתיים היא לא כל כך זורמת עם לאכול. וג'וזף הזמין נודלס עם קוף. מה את אוכלת, מוגלי? טעים? זה ארטיק רמזור. אמא מקדס? פה? בסדר. תודה שאמא תיכנס? אמא, בואי! הנה, אמא באה. אוי, זה קר, אני מתה. הנה, גם אמא עם הרגליים במים. אמא, תיכנס. נראה לי כפול, אמן. אוי, אוי, אוי. אבא, תוציא אותו מפה, לא נעים. טוב, תשטוף לה את הידיים אם כבר, אז כבר. יא, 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 יא. יא, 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 יא. עוד? עוד? תקפוץ? תקפוץ? אז אני אראה לכם קצת מהדברים שלקחנו, הדברים החשובים. אז קודם כל, הסלף טן הזה של לנקסטר. אני אספר לכם הכל הכל עליו, וזה מוצר מדהים בסרטון שממש יעלה בקרוב. תראו את הערכה האורסת הזו של אמא מללין בייבי, זו ערכת נסיעות. תראו איזה מושלם, יש לה פה כל מה שהיא צריכה, באמת. לג'וזף גם יש העתיק מללין שעשיתי לו. אז יש לו שייבינג קרים של ללין שהוא מעולה. יש לו את ה-Hair and Body Gel, בריח מדהים, מדהים. ויש, מה עוד הבאתי לו? את הדאודורנט של ללין שהוא מכור אליו. הוא גם שם את הבושם החדש שלו והאהוב, החדש של ברברי. אמרתי לכם כבר מלא פעמים שאני וג'וזף מכורים לבשמים של ברברי. תראו, הוא גם מסתדר בצבעים. ולי יש ערכת נסיעות של לוקסידן. קרם גוף, בדי מילק, ריח יסמין אנד ברגמוט, ריח מהמם, אני מטורפת על יסמין. יש לי פה באותו הריח שאוור ג'ל, כן, ג'ל אמבטיה. יש לנו סבון מוצק פה באותו הריח, אני אומרת לנו כי כל המשפחה תשתמש בו. ויש לי גם בושם קטן לנסיעות. היוש! זו מזוודה הברודה שלי. שלנו. מה אתן אומרות על הלוק הספורטיבי? אנחנו עכשיו הולכים לקנות לאמא אבוב, כי לא הבאנו איתנו.
לאמא יש כפכפים חדשים של איפנמה, כמו לאמא. גם של אמא חדשים. אה, גם של אבא חדשים. זה כמו הרגליים של אימושקי קטנות וחמודות. אוי, הנה בדיוק כמו מה שהיה לאמא. הנה, בייבי פלוט. כזה. אימושקית, צריכה פעילות, ג'וזף ישן. ואנחנו יוצאות לחפש את עצמנו בשבע בבוקר. אמא, איזה עוגיה את רוצה? כמה? איך ג'וקי. איך ג'וקי, הוא מת. הפתעות שמוצאים על הבוקר, יותר נכון, אמא מוצאת. בואי, תלכי מסביב. ג'וקי, למה את מפחדת? בואי, הוא מת. בואי נלך מסביבו, מסביב. נעזוב אותו בשקט. תראו איזה יפה פה בבוקר. כל המלון עוד ישן. רק אנחנו ערות מחפשות את עצמנו. בואי צוצקי. את רוצה קורן פלקסי אולי? הוא גויה? טוב, בואי. זה המצב שלנו כרגע. אמא רצתה קורנפלקס, לא סיימה את הקורנפלקס. רצתה עוגה, לא סיימה את העוגה. רוצה עוגיות? נראה אם היא תאכל את העוגיות. יש פה אוכל טעמת מאוד טעים. אני אכלתי קצת מזה. אכלתי חצי קורסון, ואולי אני אלך לקחת לי גם איזה פרוסת עוגה. ויריני צופה שלי איזה מצחיק, אם אני נדלקה עליה מהרגע הראשון שהיא ראתה אותה. כן, מה אתם עושות פה? מי הביא לך את זה? מי הביא לך? כן, תביאי לנו. כן? קומי? את מעדיפה אותו בחוץ? הנה למים, כן. הוא שט. מה זה, אווירון? בר נייד, תראו. יש בירה? איזה בירה אתה רוצה? זה חם, זה חם. מה זה? על החדר. 124. בואי. הנה נועה מביא לאבא בירה, איזה כיף. ככה, אבל אסור יותר, ככה. הנה. כן, אני אבא. מאמי, תביא לה קש אדום. תביא לי גם... מאמי, תביא לה קש אדום. נסטי, בבקשה. תראי מה נועה מביא לך. את אשתי עם אמא נסטי. תראי מה נועה מביא לך. מה? כוס עם קרח, כן, תודה. יואו, אמא, תראי! אוי, אוי, זהירות.
לא נורא. לא נורא. לא קרה. שכה. תודה. אוי, תראי, יש פה ספר על פיל. ספר על הפיל? הפיל שרצה להיות אחי? אנחנו בנמרוד מחפשים להם הסנדלים. יש פה סנדלים ממש יפים של אלפנטים. מחפשים לה לקיץ, אמא, תראי לנו. אבא, תראה. אני אוהבת את הטורקי. תראי לנו. אמא, תראי לנו. מה אתה אוהב יותר? נראה לי הוורוד. הוורוד? הוורוד. היא מועדת את חלט. כי היא לובשת חלט. היא לובשת חלט, נכון. אז לקחנו את אלו של אלפנטה. איזה חמודות. אחת. טוב, ג'וזף בנייט אוטלט בביג. אנחנו מחפשים לו נעלי ספורט. קדימה. אז קודם כל הוא קנה את אלה, שהן ממש בזול, למצוא איזה 140 שקל. איזה מהממות ליום יום. ועכשיו הוא מחפש משהו לחדר כושר. הכתומות מזעזעות בעיניי. אתה נראה כמו רובוטריק. אבל הכחולות סבירות לגמרי לחדר כושר. בלי קשר, אתם חייבות לבוא לפה, יש פה ממש מבצעים שווים על נייק. טוב, אז הגענו לג'ינג'ר. מיד אני אספר לכם איך ולמה הגענו לכאן. אבל זו מסעדה אסיאתית. זה נקרא אסיאן קיצ'ן בר ג'ינג'ר. והיא ממש מומלצת. מבחור מקומי. עוד מעט תראו. שי פלטי חבר שלנו. שי חבר שלנו גר בתל אביב, בראשון, הוא מראשון במקור. ועכשיו הוא גר פה תקופה בלעד, הוא הביא אותנו למסעדה הזאת. הוא אומר שהיא בסגנון של עשור, בראשון, שזו מסעדה שאנחנו מטורפים עליה. ואת האמת, התפריט ממש מזכיר. איזה כיף! בוקר טוב לי ולאמא. היום השלישי והאחרון לנופש שלנו. היה לנו כיף מאוד. אבל הכיף צריך מה אני אגיד לכם? מקווה שנהניתם מהוולוג הזה. לא עשיתי לכם ולוג יחסית הרבה זמן, אז אני מקווה שזה היה ולוג פיצוי, כי זה באמת היה נראה לי קצת שינוי אווירה ומשהו קצת אחר, ואיתנו בחופש, וזה בכלל כיף. אם אהבתם את הסרטון ותרצו לראות עוד ולוגים כאלו בערוץ, אז כמובן תלחצו על הלייק ותרשמו לי בתגובה מתחת לסרטון עוד ולוגים, כן, עוד ולוגים. אם אתן עדיין לא מנויות לערוץ, אני אשמח מאוד אם תירשמו בסאבסקרייב או בירשם כמנוי. תעקפו אחריי בכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת. הסנאפיות שלי, משפחת סנאפצ'אט, יכלה כבר לראות מאחורי הקלעים של כל הווקיישן הזה לפני כולם. אז אני במורן קו תחתון טרסו, גם באינסטגרם של מורן קו תחתון טרסו. אז יאללה, זוזו מפה, אני הולכת לנוח את השעה שנשארה לי עד הטיסה. ותודה לכם, עד הסרטון הבא.